היו הייתה פעם בממלכה רחוקה, נסיכה ושמה ספיר. הנסיכה הייתה יפת מראה, מכניסת אורחים ומסבירת פנים. בוקר אחד, הנסיכה קמה והריחה... טוב, חלס, כל בוקר אותו סיפור. כבר 6 שנים אני תקועה במגדל המאפן הזה. אולי תסיימי לכתוב את הסרט הזה כבר, כדי שאוכל לצאת מהמגדל ולהתחיל לחיות סוף סוף את החיים שלי? זה לא בדיוק בשליטתי, אבל... כל הנסיכות זוכות לסוף טוב, לנסיך החלומות, חיות להן באושר ואושר. רק אני עדיין תקועה כאן. אני אבדוק מה אוכל לעשות ואחזור אלייך. אני ספיר נועה, בת 20, ממושב פרס. לפני כ5 שנים גילו לי את הסרטן, הודג'קין לימפומה, שזה בולטת הלימפה, רמה 4. זה אומר שזה מפושט בכל הגוף. ועשינו המון טיפולים, השתלה של מי החתם, שרובם חזרו קצת וחזר אחר כך. ועכשיו יש לי את התרופה החדשה, שנקראת קיטרוזה, שהיא עולה $90,000 לחודש. וזה משהו שאני והמשפחה שלי, חברים, מכרים, אין לנו את היכולת לעמוד בזה. כל שקל יכול להציל. זה הצ'אנס האחרון שלי. אני ממש רוצה לראות. עוד לא הספקתי לא לטייל בעולם, לא עשיתי צבא. החלום שלי את האמת זה להיות בברזיל, בקרנבל. תעזרו לי לעשות סוף טוב לסיפור הזה.